התקפה ראשונה של הפועל רמת גן והחטאה הראשונה. השופטים במשחק הם אברהם זגול ואירן עמית. מכבי תל אביב עם הרועסי מספר 7, בריקובסקי, סילבר, ברקוביץ' ופרי. רמת גן עם מוסקוביץ', גורן, מלוביק, האוזי וקפלן. שמירה אישית של רמת גן, היה כדור לחוץ למכבי תל אביב. אחד הספורט ביד אליהו, צריך לומר, אינו מלא מפה לפה, כפי שהיית מצפה במשחק חשוב שכזה, להערכתנו כ-6,000 צופים. ריקובסקי זיקה ראשונה, וסל ראשון. מכבי תל אביב בשמירה אישית, כאשר הרועסטי שומר על אור גורן. זהו מוסקוביץ' עם הכדור, מול סילבר. והמסירה למלוביק חמקה לחוץ. הכדור לפרי מול האוזי. זריקה לא טובה של פרי. הכדור בחוץ למכבי. ברקוביץ', זריקה ראשונה הערב, בפנים. סל ראשון למיקי ברקוביץ', מטווח רחוק. ובינתיים עבירת תוקף של מלוביק. עבירה ראשונה למלוביק. פרי מתחת לסל. ובריקובסקי מתקן. 6 נקודות לבריקובסקי, בינתיים הקלה המצטיין של מכבי תל אביב. ו-10-4. סילבר שומר על מוסקוביץ' מרחוק, 2 מטרים בערך. האוזי, זריקה ראשונה וסל ראשון. עשר שש, לאו בריקובסקי. ורק עם קפלן. מעביר את הכדור לסילבר, יש לו זמן לכוון. בפנים. לו סילבר, סל ראשון. 12-6. הרועסטי, מגן מצוין. זריקה ראשונה של מוטי הרועסטי הערב, זריקה מצוינת. מכבי תל אביב פתחה בסדרת קליעות מרהיבה ממש. 14-6. 77% הצלחה של מכבי תל אביב. עדיין קשה לרמת גן למצוא דרך לקלוע להיות קלות. הנה עכשיו האוזי נחסם יפה מאוד על ידי בריקובסקי. המאמן ריגר טוען לחסימה מעבר לגובה הטבעת, אבל השופטים נתנו למשחק להמשיך. 14-6, סילבר, בפנים. לו סילבר עם 4 נקודות, 66% ו4 פתיחה. קפלן עם הכדור. עבירה של האוזי על פרי. זו העבירה הראשונה של האוזי. חלפו 6 דקות מן הפתיחה. מכבי תל אביב 16, רמת גן 6. רמת גן לא קלעה סל למעלה משתי דקות. ברקוביץ' עכשיו. כדור בליסטי של ברקוביץ'. 4 נקודות שלו. 18-6. ברקוביץ' שומר על קפלן. הכדור פנימה להאוזי מול פרי. 3 שחקנים על האוזי. ועכשיו מוסקוביץ' בפנים. אביגדור מוסקוביץ', 2 זריקות טובות, 4 נקודות. עברו 7 דקות בפתיחת המשחק, 10 נקודות יתרון מכבי תל אביב. הרועסטי מחפש דרך לזרוק עם הלוח, בפנים. מוטי הרועסטי אוהב מאוד את הפינה השמאלית הזו. 28. השופט זגול שורק לעבירה של מוטי הרועסטי על אור גורן. הייתה פה תגובה של אור גורן, של מוטי הרועסטי למשחק צמוד מדי לטעמו של אור גורן אליו. והוא פשוט שלח יד מיותרת לאור גורן, ספג עבירה.
פרי על הכדור החוזר. יש לפרי שלושה כדורים חוזרים. מוסקוביץ' שומר עכשיו אישית על ברקוביץ' ויתר שחקני רמת גן באזורי. לוסילר מגדיל את המאזן שלו לשש נקודות, 22-8, 9 דקות 15 לסיום המחצית. חן ליפין שומר על אור גורן, ובינתיים שלחטר זורק. למוטי הרואסטי יש שתי עבירות, וכך ליפין הוא האיש שאמור לנטרל עכשיו את גורן במשחק ההתקפה של הפועל רמת גן. ליפין מנווט את ההתקפה. הרואסטי יחזור בעוד דקה או שתיים לשחק, כשיתאפשר, כך גם מלוביק לרמת גן. ברקוביץ' קולע. שש נקודות של ברקוביץ'. שלוש זריקות טובות מתוך ארבע. הכדור חמד, בריקובסקי דחף שם את היד. עכשיו פרי אל הסל, בפנים. צעדים ענקיים של אוסי פרי. פרי כבר על הכדור החוזר בהגנה. משחק טוב של אוסי פרי. עוד 7 דקות 35 לסיום המחצית. ריגר מבקש את פסק הזמן השני שלו. 28-14. הרואסטי מתגנב וזורק וקולע. מלוביק עם הכדור, פנימה לשלחטר. זריקה לא טובה של שלחטר ובריקובסקי על הכדור החוזר, מספר 4. שריקה... קבל לאומים, דוד דגן ורובן וירובניק. דגן זורק כדור...